היה לי כיף אדיר, באמת, בתור חובב ספורט, אוהב ספורט, להפוך את זה ככה למשהו קצת יותר רציני, יותר קונקרטי. עשיתם 10 ולי היה כיף גדול. השילוב של הכל מהכל, כל הנושאים הקטנים, שלא ויתרתם על שום דבר, זה לפי דעתי מה שהפך את זה ליותר מעשיר, יותר גדול מבחינתי. שידור משחק זה חוויה באמת של פעם בחיים, לא ציפיתי ונורא דאגתי לקראת הדבר הזה, איך אני אהיה ומה אני אהיה, אבל כל זה מתגמד שאתה עומד מול אצטדיון, גם אם הוא מלא וגם אם הוא לא מלא באוהדים, פשוט לעשות את מה שכיף לך. עיתונות כתובה גם, נורא כיף לי להמציא את עצמי בכתיבה, היצירתיות. הלוואי שעל המסך שלכם תראו את הפרצוף שלי.